האחרונה, בשנתיים האחרונות, עושה כל מה שהוא יכול כדי להמלל אותם. והאנשים האלה שמאמללים את הילדים שלי ואת הילדים שלכם וכופים עליהם שגרת חיים שהיא באמת בלתי מתקבלת על הדעת, הם יועצת התקשורת מאוניברסיטת תל אביב שהצביע בצאתם בעד מסכות אצל ילדים כל היום. זה עוד מחמיר, זה הדוברת של משרד הבריאות שהצביעה בעד התו הירוק. אנחנו יודעים את השמות, אנחנו לא נזכיר אותם, אבל זה המנהל האדמיניסטרטיבי, רגע נגיע לווטרינרית, אבל המנהל האדמיניסטרטיבי של מרכז גריאטרי דורות, כן, המנהל האדמיניסטרטיבי, זה חשוב, שהוא הצביע בעד לחסן את הילדים שלי. חברים, מנהלת אגף מזיקים והדברה במשרד להגנת הסביבה, היא הצביעה בעד לסגור את חטיבות הביניים למשך 1.5 שנה. הבן שלי 1.5 שנה היה בבית, הוא לא ידע איך זה לשחק כדורגל עם הילדים בשכונה. בושה! בושה! ויש לנו את הקב"ט, לא נשכח את הקב"ט. הקב"ט הראשי שהצביע בעד הבוסטר. ונציג שירות המזון הארצי שהצביע בעד מתן עוד בוסטר. והרשימה הזאת של האנשים שהם חסרי כל הכשרה אבל יושבים בצאתם וקובעים לכם את החיים היא רשימה שממשיכה וממשיכה. אז אולי יכול להיות שהם מומחים בתחומם, לי אין רקע בלוגיסטיקה, אני גם לא איש ביטחון מי יודע מה וגם אין לי מושג בהדברה, אבל מי שנותן להם לנהל את משבר הקורונה, מי זה? מי זה האנשים האלה? זאת פשוט הפקרות. אני חשבתי פעם שהצאתם הזויים, אחר כך חשבתי שהם השתגעו ואמרתי הם השתגעו, זה עוד לפני שידעתי מי הרשימה של האנשים שיושבים שם מצביעים. היום אני יודע שהם לא השתגעו, הם פשוט חסרי הכשרה. הם אפילו לא מטורללים, אין להם מושג. בושה! הם יושבים שם ומצביעים על החיים שלכם בלי שיש להם מושג. אני רוצה להגיד לכם שאני לא יודע מי מינה אותם. אני לא יודע אם זה ראש הממשלה או זה שר הבריאות או שר הבריאות הקודם או מנכ"ל פייזר, אני לא יודע מי מינה אותם, אבל הבן אדם שמינה אותם הוא פשוט פושע. חברים, עם כל זה עוד איכשהו אפשר לחיות. עם מה אי אפשר לחיות? אני באופן אישי חושב שהדבר הכי גרוע פה הם הרופאים, ולא סתם הרופאים, הרופאים הבכירים. ולמה? הם ראו שההחלטות האלה לא סבירות, הם ידעו שהן לא סבירות והם ידעו שהן הזויות, ועדיין הם שיתפו איתם פעולה. רגע, ולא רק שיתפו איתם פעולה, הם הלכו ותבררו אותם תחת כל אולפן רענן. פושעים! פושעים! איפה שמתם את שבועת הרופא שלכם? איזה איומים ספגתם שככה הכניעו אתכם? איפה הייתם כשאנחנו היינו צריכים שתשמרו עלינו מפני הצאתם ומפני ראש הממשלה ושר הבריאות? איפה הייתם? אתם הפקרתם אותנו והפקרתם את הילדים שלנו. ולמה? אני אגיד לכם למה. זה בגלל הקונספציה. איזה קונספציה? כסף! אותה קונספציה שכמעט גמרה את המדינה ביום כיפור. גזענות.
האפסות של הרופא הקטן מול הממסד הגדול והמאיים. ההיררכיה הבלתי מתקבלת על הדעת שבא לרופא שרואה את התופעות לוואי, והוא יודע שילדים לא חולים במחלה קשה בקורונה, והוא לא יכול להגיד את זה. הוא לא יכול להגיד את זה כי יתנכלו לו ויפטרו אותו ויתאמרו בו וישמיצו אותו. בושה! בושה! הקונספציה הזאת דינה להישבר. היא מבוססת על היררכיה שחצנית וכוחנית שרומסת כל דעה אחרת. וכשאין דעה אחרת ויש דעה אחת, זה לא מדינת ישראל, זה צפון קוריאה. אז עכשיו, אחרי שסיפרתי לכם את כל זה, אני פונה לרופאים, ואני שואל את הרופאים, באמת, כמה מטומטמים אתם מרגישים עכשיו? כשאתם מגלים שאת ההחלטות האלה שאתם תמכתם בהן, בעצם החליטו הקב"ט ואחראי ללוגיסטיקה והמנהל האדמיניסטרטיבי והווטרינר. אנחנו לא מזכירים שמות. אז תדעו לכם שאנחנו לא כבשים, ועלינו לא מחליטים וטרינרים. והדבר הזה שקורה פה עכשיו, זה יום כיפור של מערכת הרפואה. והדבר האחרון שיש לי להגיד לפני שאני יורד פה מהטנדר, זה שזה אולי עדיין נראה חושך, אבל אני מבטיח לכם, אתם לא יודעים, אבל דעת הקהל כבר התחילה ללכת לכיוון שלנו. אנשים יודעים. אנחנו פשוט ראינו את זה לפני כולם. אני מאוד אוהב אתכם.